נעשה לכם סדרה של טוקה בוקה. עכשיו ניכנס לטוקה בוקה. יש מתנה שבועית, ואנחנו נראה מה המתנה הזאת. עוד מעט. טוב, בואו ניכנס לבית. היה בוקר. אין לי כוח לעלות את כל הקומות, אז בואו נעלה כבר לקומה שנייה, ואז נעלה כבר לקומה שלישית. כן, זה בית 3 קומות, מי שלא יודע. לא. טוב, אז נעלה לקומה. קודם כל, אתם תראו את הבית בהמשך של הסדרה.